יש מתים למעלה בשמיים, אז עוד מעט אני איתם. מה שנשאר לנסות, כי בינתיים אני ערה מהשבוע שעבר. ואם אני מכאן שסוף הולכת, מה שהיה בעצם לא נגמר. הכל זמני, שהגוב האדמה נשאר. שעוד נגמר מזמן, מה שנשאר לכבוד שבינתיים הוא יסתפק במה שיש לו שם. ואם אני באמסטרדם הולך, ומה שרואים משם לא רואים מכאן, כמה זמני וכמה שאני קטן. עכשיו בסדר, אולי גם הוא פוחד להיות לבד, רק להבין אותו, שווה את כל הסבל, כדאי לבנות גם בשבילי עוד ארון אחד. תודה רבה.